ערב טוב. דבר ראשון, אני רוצה לומר תודה למי שבא ומארגן את כל הדבר הזה, וכל הערוץ, וכל בעזרת השם יאתר עוד מעט, לרב אבי גרונר שלקח עליו את המיזם הזה, והוא משקיע המון זמן, המון אנרגיה בהפצת תורה. אז דבר ראשון, פותחים בכבוד אכסניה, אולי זה לא אמרתי את זה בשיעור הראשון, אבל אני חושב שזה חובה וזה בסיס, ובאמת להכיר טובה על כל הדבר הגדול הזה שהוא עושה. ובעזרת השם, האמת, אני מאוד מאוד התלבטתי, כי אמרתי בה שמכיוון שזה זה לא פנים מול פנים, אז שאתה קורא ספר, אז אפשר לאבד אותך בכזה שיעור, שאתה יושב עם אנשים, ויש לאנשים את הספר איתם ביחד, אז הם יכולים לאחוז איתך. אז אמרתי, אז אולי אני אנסה לקחת, אני אעבור לפני זה על המסילת ישרים, ונסה לקחת קטעים בגדול, ולהגיד את הנקודות. טוב, אני יושב עם עצמי היום בערב, עובר, ואני טוב, יושב עם עת ודף, עובר על קטע, ואז אני בא להגדיר, לנסות את המצאת, ואני אומר, בתכלס, כמו שאמרנו בהתחלה, אל תוסיף, אתה רק תהרוס, כן? אל תוסיף, אל תנסה לקצר, תגיד את הדברים כמות שהם. אמרתי, אולי אני אנסה לקצר קצת, שיותר תוכן, אמרתי, לא, אז אמרתי לעצמי, לא, אל תדחוס, אתה לא יכול לדעת מה תפספס, מה זה, לכן, כן, אני כן נצמד למילים, מה שאומר רבינו הרמח"ל, ובעזרת השם שעשיית הדשמיה, לבאר את הדברים בצורה מתוקה וטובה, נמשיך מאיפה שהיינו. אז אנחנו התחלנו, הרמח"ל מתחיל, זה בשונה מהמון ספרים, כמו שאמרנו בהתחלה, על מה הולך לדבר הספר. אז הוא אומר שהספר, דבר ראשון, תדע, זה לא כמו כל שאר הספרים, זה ספר שהוא לא מחדש, הוא חוזר. ואז הוא מסביר, אוקיי, למה צריך לחזור עם זה, מה הנושא בספר? אז הוא אומר, כי אנשים שוכחים את החובה שלהם. מה החובה? הוא ממשיך בהמשך, הוא אומר את זה בשתי מילים. הוא אומר את זה, ענייני שלמות העבודה, אהבה, יראה, דבקות, שאר חסידות. הוא אומר שכמו שאמרנו, רוב העולם לא מתבוננים, אומר, חכמים לא מתבוננים על זה, והטיפשים, והפחות חכמים, גם אם מתבוננים על זה, זה לא יעזור. ואז הוא אומר, וממילא, אז לא יודעים, הנושא לא מוכר. אז זהו, ברור שהנושא מוכר, הוא אמר שהנושא הוא מוכר, אנחנו יודעים מהי הידיעה, הידיעה היא פשוטה, הרי יודעים אותה, רק צריך לחזור אותה. אבל גם פה, אתה רואה שאומר שגם כן, אנשים ידעו את זה באופן עמום. באופן, כמו שהוא נתן דוגמה, חזיתו לי באמירת מזמורים, וידועים הרבה, צומות קשים, טבילות קרח ושלג וכו'. הוא אמר, הדבר הזה הוא ידוע, אבל בצורה מעוממת. הרמח"ל אומר בספר אחר, יכול שהוא גם מתכוון לדבר הזה, אולי בפעם אחרת נעריך בזה יותר, הוא אומר את זה בתחילת ספר דרך עץ החיים. אין לי בעיה, חלק מהמדור הזה שזה פה בסוף, אז הוא נותן דוגמה שהקדוש ברוך הוא שם ידיעה בלב האדם, כגחלת. כמו גחלת זה כמו גחל, אנחנו עושים על האש, ואז מה עושים? מדליקים. מתי שמים את הבשר על האש? הגחל הוא אדום. והגחל הוא אדום, זה אש או שזה לא אש? זה אש, אם אנחנו נעשה בזה רוח, זה יתחיל לבאור. אז הוא אומר אותו דבר, הידיעה בלב האדם. יש לבן אדם ידיעה בפנים, הוא מדבר שזה התורה, יש לבן אדם ידיעה בפנים, בתוך תוכו, וככל שהוא עוסק בה, אז היא משפיעה ומהירה עליו. אז פה הוא אומר את זה בפן אחר, אולי, ככה לי נראה, הוא אומר נכון, העבודה שאדם עובד את הקדוש ברוך הוא את בוראו, זה לא משהו שהוא חדש לו לגמרי, הדבר הזה קיים בו. אבל אומר הדבר הזה הוא כמו עמום, סתום. אם אדם לא אומר כאלה מילים, אם אדם לא יעסוק בזה, יעשה בזה, הוא יראה והוא לא יכיר, הוא לא מוכר, הוא יעבור והוא לא ירגיש, כן, דברים שאמרנו פעם שעברה. הוא אומר, זה לא דומה כמו שאר הדברים, שדברים כבר הם שלמים מצד עצמם, כמו אבי השינה, הקיצה, רעב, סובה, שהדבר הוא מצד עצמו, כל הכוח הוא הרב, זה הרב, אין משהו ברב יותר מהרב, ובסוב יותר מהסוב, מה שאין כאן פה, פה זה סוג של משהו שהוא עמום כזה, שהוא קיים, שאדם צריך לפתח אותו. ואם אדם לא יפתח אותו, אז הוא לא יקיים. אז פה הוא מתחיל להגיד לנו, אחר הדבר הקודם, הוא אמר, למה צריך לעסוק בזה? הוא מסביר לנו, כי הדבר הזה הוא עמום.
הדבר הזה חסר. הוא מסביר פה תוספת של צברה, שמכיוון שהדבר הוא עמום ואתה רוצה לקיים אותו ולחזק אותו, אז יצטרכו אמצעים ותחבולות לקנות, וגם כן יהיה מפסידים, וצריך לדעת איך להתרחק מפסידים. טוב, זהו מהיום בעזרת השם, בפרקים שלו בעתיד, את מהו העניין, איך קונים, איך מתרחקים וכולי. אבל הוא מסביר לכן חובה לקבוע לזה זמן. את האמת, את הקטע הבא, זה אחד הקטעים שכל פעם שהייתי קורא את זה במסיר הסשורים, זה ממש היה מדבר אליי ועושה לי כמו, איך אומרים, חץ בלב, כאילו ממש, זה היה קטע, כל אחד יש לו קטעים שנוגעים אליו, אבל זה היה ממש קטע שהקטע הבא במהדורה הזאת, כאילו איך שמביאים את זה פה, היה פה כמה משפטים שממש ממש תפסו אותי, וזה פתאום באמת מעמיד לנו את המציאות בפנים, איך שאומרים. נמשיך מהמשפטים הקודמים שגמרנו, הוא אומר, איך, אם כן איפה, איך לא יצטרך להוציא זמן על העיון הזה לדעת אמיתת הדברים, ולדעת הדרך לקנותם ולקיימם. מאין תבוא החוכמה הזאת בלב האדם אם לא יבקשנה? יסוד ידוע שכבר לגבי החוכמה, החוכמה לא מגיעה, זה כתוב גם בתורה, בלב כל איש חכם לב נתתי חוכמה, נראה לי זה בערך פלוס מינוס לשון הפסוק, שבשביל הכלי שכן, שיש כלי קיבול, כוס, קערה, של ליצוק בתוך המשהו את החוכמה, הכלי קיבול לחוכמה הוא הרצון או השתוקקות לדעת את הדבר. כלומר, אם אתה לא רוצה דבר מסוים, את החוכמה הזאת היא לא תהיה. וכיוון שכבר התאמת אצל כל חכם צורך תמימות העבודה וחובת תארתה ונקיונה, שזולת אלה אינה נרצית ודאי כלל אלא נמאסת ומתואבת. אומר לנו הרמח"ל, וכיוון שכבר התאמת אצל כל חכם צורך תמימות העבודה, שהעבודה שאדם יעבוד את בורו, שהוא עושה מצווה, שהוא עושה חסד, שהוא מתפלל, שהוא לומד, כל דבר שהוא עושה, תמימות העבודה, תמימות הכוונה שלמות, בחובת תארתה, בתארה וניקיונה, בלי פניות זרות, בלי עוד צירופים של דברים, שאם זה לא נקי, היא לא, אינה נרצית ודאי כלל, אלא נמאסת ומתואבת. למה? כי כל לבבות דורש השם, וכל יצר מחשבות הוא מבין. הקדוש ברוך הוא רואה, כלפי איכות זה נראה בנועם עושה, מתפלל כמו שצריך, לומד, עושה מצווה, אכפתי. הקדוש ברוך הוא רואה מה קורה בפנים, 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 מה קורה בפנים, בתוך הלב שלנו. והוא רואה אם אדם עושה את זה, על מי אתה עובד? הוא... אתה רואה את המאחורי הקלעים, אז אתה עושה כביכול, על מי אתה עובד? לכן ממילא אנחנו צריכים לעבוד שדבר יהיה נקי. מה נענה ביום תוכחה אם התרשלנו מן העיון הזה, מן העיון על על ענייני שלמות העבודה, זה אני מוסיף, והנחנו דבר שהוא כל כך מוטל עלינו, שהוא עיקר מה השם אלוקינו שואל מימנו, אומר לנו, אנחנו בעצם מניחים דבר שהוא עיקר, עיקר מה השם אלוקינו שואל מימנו. אותי, שהייתי בתור בחור ישיבה, המשפט הבא ממש ממש תפס, גם היום בתור אברך כולל, הייתכן, אומר לנו הרמח"ל, הייתכן שיגע ויעמול שכלנו בחקירות אשר לא נתחייבנו בם? הייתכן שיגע ויעמול שכלנו בחקירות אשר לא נתחייבנו בם? בפלפולים אשר לא יצא לנו שום פרי מהם, ודינים אשר אינם שייכים לנו. אנחנו מתעסקים, מה אנחנו מתעסקים כל הזמן? גם האנשים מתעסקים בקודש, לא מדובר פה כרגע על אנשים שמתעסקים ב... אוי לא מה זה, איך שזה נקרא, בנהנתנות, או אפילו בקיום העולם, בפרנסתם, לא. מדובר על לימוד התורה הקדושה, כן, התורה. אומר, אנחנו עוסקים, אדם היא... המון מאגה, המון יגיעה, המון שכל בחקירות אשר לא נתחייבנו בהם, בפלפולים אשר לא יצא לנו שום פרי מהם, ודינים אשר אינם שייכים לנו. הוא אומר, אנחנו יכולים לעסוק המון בעצם בלימוד הגמרא, שזה עיקר מה שהפלפול, עיקר הפלפול בלימוד הגמרא, בראשונים וגם בפסק,
לדבר. והרבה דברים גם לא נגיד לנו ליום יום. כמו שנוגע לנו אנחנו חייבים. הוא נותן לנו רק יחס. ומה שחייבים אנו לבוראינו חובה רבה נעזבהו להרגל. ונניחהו למצוות אנשים מלומדה. אומר זה אבסורד. זה לא הגיוני שבעצם אתה תתעסק רוב שעות היום שלך בדברים חשובים, חשובים מאוד. הם נוגעים אלינו בפן זה או פן אחר, אתה מדבר עכשיו, אני נגיד עכשיו לומד שבס, לגבי סוגיות של טלטול בין צפינה לים, זה לא דבר שהוא נוגע אליי ליום יום, הוא יכול להיות, זה אדרה וזה חשוב, אני צריך. הוא אומר, אבל מה שאתה נוגע לך לכל היום יום, לכל הצורת החיים שלך, את זה אתה עוזב, אתה אומר, בסדר, זה, אתה יודע, זה זורמים, זורמים, אני יודע פלוס מינוס מה זה, זורמים, זה אני יודע, אבל, ודברים שאתה, אתה יכול לשבת 3-4 שעות על כזה קטע קטן של גמרא, וראשונים, אחרונים, כל שכן על חול, שאדם עכשיו, אדם לומד, לא משנה, אם זה פילוסופיה, אם זה פסיכולוגיה, לא משנה, והוא בא וחוקר ולומד ועושה דוקטורט. אין בעיה, אפשר, מותר, אבל בוא ניקח פרופורציה, על מה שאנחנו חייבים לא נעזוב. הוא אומר לנו, אם לא נסתכלנו ולא יענו מהי העירה האמיתית ומה ענפיה, איך נקנה אותה? ואיך נמלט מן האבל העולמי המשכח אותה מליבנו? הלא תשכח ותלך אף על פי שידענו חובתה. אומר, אם אנחנו נסתכל ואנחנו לא נעיין, מהי העירה האמיתית? היא תלך. האבל העולמי, כל העילומה הזה, מבריח את זה מאיתנו. הוא אומר גם כן, גם אהבה. אם לא נשתדל לקבוע, יש לנו אהבה, זה קיים אצלנו. אבל אם לא נשתדל לקבוע אותה בלבבינו, בכוח כל האמצעים מגיעים אותנו לזה, איך תמצאה בנו? מאין יבוא הדבקות וההתלהטות בנפשותינו אם הוא יתברך ועם תורתו? אם לא נשאר גדלותו ולרומתו אשר יוליד בלבנו הדבקות הזה. גם אהבה, זה דברים שלא קורים לבד, זה דברים שאנחנו צריכים, כמו אמרנו, לפוח בהם, להסתכל, להרגיש. אתה חייב, אנחנו חייבים, לפחות, כמו שהוא יגיד בהמשך, להתבונן, לקבוע לזה זמן, לדברים שהם אנחנו חייבים, שהם הבסיס שלנו, שהם הצורה שמקיפה את כולנו, שהיא חלק ממנו. לפחות, לא אמרנו כל היום, אבל שים על זה התבוננות, תראה מה זה, איך זה מקדם אותך בחיים שלך. בעזרת השם, נמשיך בה, אני אשמח בשיעור הבא, כן, בוא נראה, הזמן קצר ומנחה מרובה וכולי, כן לגמור את ההקדמה וכבר להתחיל את הפרק א' כלל חובת האדם בעולמו, ואחרי זה בעזרת השם נתקדם הלאה.